חבר הכנסת אחמד טיבי, בוקר טוב, אדוני. בוקר טוב לכם. יושב ראש סיעת הרשימה המשותפת. אז בואו, אתה יודע, שמענו את שרת המשפטים לשעבר איילת שקד מדברת, מתראיינת. מה דעתך על מה שהיא אמרה? תשמע, א', חשוב לומר שהדברים שאני אגיד אומרת שר משפטים לשעבר. והיא אומרת שחוק קמיניץ, התכווננו שזה יחול על, על ערבים, ומתברר שזה חל גם על יהודים, וזה מצב שהיא לא יכולה לקבל, והיא אפילו פנתה לראש היחידה לאכיפה, כדי שלא יקוף על יהודים, כדי שהענישה והסנקציות החמורות יהיו רק על ערבים. אתה יודע איך קוראים למצב כזה, כאשר יש חוק אחד לקבוצה מסוימת, וחוק אחר, או חוק שמפלה, זה נקרא אפרטהייד. וזו שרת משפטים, זה חושף את המניעים מאחורי החוק הנורא הזה. אנחנו בעד תכנון ובנייה, עטילה. אנחנו בעד לבנות עם אישור. אבל כאשר זורקים את האזרח הערבי לים, אומרים לו אל תירטב, בלתי אפשרי. הייתה תוכנית 100 הימים בתחילת הקדנציה של הממשלה הקודמת. ועדה בין משרדית דיברה על המצוקות, המנועים, הרקע לבנייה הלא חוקית, הלא מורשית, ואמרה שהסיבה היא לא בדיוק האזרח הערבי, אלא בגלל מחדל התכנון ארוך השנים, והציעה מנגנונים. ממשלת ישראל, קמיניץ, משרד המשפטים, שמו את כל ההמלצות של התכנון על הרף, והלכו לסנקציות חסרות תקדים, מאות אלפי שקלים על עבירות בנייה, דבר שלא היה קודם, מרסק משפחות, מרסק מצב כלכלי, בלי זכות ערר על כנסות, ולכן אנחנו רוצים, רצינו ונמשיך לרצות לבטל את החוק הזה, חוק קמיניץ, ולרצות תכנון. הרי הבטיחו לכם במהלך כל המסעים ומתנים הקואליציוניים שהיו או לא היו לבטל את החוק, לא? גם גורמים מקרב מה שנקרא קואליציה. א', בכל המגעים שהיו עם כחול לבן, העלינו את זה, והם גילו הבנה לנושא הזה. ראש הממשלה בעצמו, במועד ב', נדמה לי, בקמפיין, דיבר על הצורך לתקן את קמיניץ. כשפיזרנו את הכנסת בערב ויזמתי הגשת הסתייגות שהפתיעה אותם על ביטול חוק קמיניץ, גם כחול לבן תמכו בהקפאה, גם הליכוד תמך בהקפאה, גם החרדים תמכו בהקפאה, העבודה, מרץ, ובעיקר אנחנו, אבל לאחר מכן הייתה התערבות של היועץ המשפטי של הכנסת, והוחלט להעביר את זה לדיון בהקפאה בוועדת הכספים. מחר ועדת הכספים תקיים ישיבה אחרי שהיא הודיעה לשר המשפטים. בהתחלה הממשלה לא רצתה לאפשר את הדיון הזה, לומר את האמת. אני הגשתי רוויזיה ועצרנו את הקצוות והעברות למשרד המשפטים. מחר הדיון הזה יתקיים, זה דיון חשוב. מגיעה מילה טובה לגפני, יושב ראש הוועדה. אבל נמשיך להיאבק כדי לבטל את החוק הזה וללכת על תכנון קצר טווח וארוך טווח. טוב, בוא נתקדם רגע להחלטה אחרת של החבר של איילת שקד, שמו נפתלי בנט, והוא מחליט להקפיא כספים לשהידים. תשמע, ההחלטה הקודמת של למנוע העברה של 500 מיליון שקל גרמה למשבר אדיר ביחסים בין הרשות לבין ממשלת ישראל. יש בחירות בתחילת מרץ, ונפתלי בנט יוצא כל שבוע באיזה מיזם חדש, פעם לרשום קרקעות על שם מתנחלים בשטח C, עכשיו... לא, בוא, עזוב, זאת האג'נדה של בנט, מה שנקרא, בטאבו, ללכת על הראש של המחבלים. אמרתי שהוא מתכוון לרשום קרקעות בטאבו, בשטח C, בניגוד, אגב, בניגוד לכל ההסכמים, וגם הנושא הזה של אי העברת כספים של הפלסטינים, היא מעשה פיראטי. רגע, אבל זאת העברת כספים, בוא לא נתאמר, חבר הכנסת טיבי, זאת העברת כספים שהכתובת שלה בסופו של דבר היא למחבלים שרצחו, או בני המשפחות שלהם. תקשיבי, מי שחושב שמאבק לאומי הוא מאבק בין אימא תרזה משני הצדדים, אז הוא טועה. במאבק לאומי נהרגים אנשים, הורגים אנשים. התזה שלי אומרת שלא צריך לפגוע באזרחים. תקשיב,
תשמעי, אומרים, זאת שאלה שעומדת מאחורי הממשלה שמתגמלת כמעט כל מי שהורג פלסטיני, מי שהורג ערבי. אז אף אחד... מתי מדינת ישראל הביאה כספים למחבלים שרצחו פלסטינים? מתי? אתה יודע שזה סתם מילים. כל מחסל של פלסטיני מקבל קידום בדרגה, גם אם הוא מחסל אזרח ערבי בישראל באירועי אוקטובר. זה לא נכון. הוא מקבל קידום בדרגה. דוקטור טיבי, חבר הכנסת טיבי, זה לא נכון. זה לא נכון. אנשים הועמדו לדין כאשר פגעו באנשים חפים מפשע, והוא שהוא נשלחו לכלא. בואו נגיד את האמת. אל תקפוץ כיהודי נשך וישראלי סופר פטריוטי. באירועי אוקטובר 2000, ההפגנות, נהרגו 13 ערבים. היו צלפים שירו בהם בגב. חלק מהאנשים האלה קודמו בדרגה אחרי שירו בגב צלפים באזרחים ערבים. עברו 20 שנה מאז, דוקטור טיבי, אי אפשר להמשיך לדבר על מה קרה באוקטובר 2000. אני מבין. עטילה. הייתה ועדת חקירה ממלכית בעניין הזה. עטילה, בחיים, אל תטיף לי מוסר, תגיד לי, זה היה לפני 20 שנה. הפצע עדיין לא הגליד. אני לא מטיף לך מוסר, חבר הכנסת טיבי, אנחנו מדברים עכשיו, האם אתה חושב... אל תגיד לי, זה היה לפני 20 שנה. האם אתה חושב... אל תגיד לי, זה היה לפני 20 שנה. רגע, אז בגלל אירועי 2000, אתה תומך עכשיו בהעברת כספים למחבלים ולבני משפחותיהם? הרשות הפלסטינית היא הרשות הלאומית של כלל המשפחות הפלסטיניות, גם אלה שהקריבו את חייהם, גם אם אני מתנגד למעשה. הנה, כשאני מתנגד לפיגועי אוטובוסים, אני אומר לך, שם מחליטים להיות ביטוח לאומי פלסטיני. אפשר, אפשר. אני אומר שצריך ללכת לתהליך של שלום, כדי שאף אחד לא ייפגע, לא ישראלי, לא פלסטיני, לא יהודי, לא ערבי, לא בעזה, לא בשדרות, לא בשכם, לא בתל אביב, למרות שאין סימטריה בין יהודים, בין כובשים לנכבשים. אבל הממשלה הזאת הולכת על הראש של הפלסטינים, כי היא יכולה. אבל אתה אומר, אנשים שרצחו נשים וילדים באוטובוסים, הקריבו את החיים שלהם. זה מה שאתה אומר. זה מה שאמרת. הם הקריבו גם אם אני ואת לא מסכימים. הם הקריבו את החיים שלהם, גם אם אני ואת לא מסכימים. אני לא מסכימים, אני לא... סליחה? לא, הכל... אנדרסטייטמנט, זה מה שאמרה אלכסנדר, שחוסר ההסכמה זה אנדרסטייטמנט. בוא אני אשאל אותך משהו פוליטי, בכל זאת אנחנו בתוך מערכת בחירות. לא, אבל חשוב שאני אגיד, חשוב שאני אגיד, אתם יכול להיות שתנסו לעוות את הדברים. ההתנגדות שלי לפגיעה ולהרג, ופגיעה בעיקר באזרחים, היא אקסיומטית. אמרתי אותה בעבר ואני אומר, אבל בסכסוך לאומי יש דברים שאתה לא אוהב, שאני לא אוהב, משני הצדדים, למרות שאין סימטריה. קיבלנו את ההסבר. בואו נדבר רגע פוליטיקה. מה אתם מתכוונים לעשות? אגב, נדמה לי שהממשלה הזאת מצרפת כהניסטים, שגם כן תומכים בעמותות, לפטור ממס. הנה השאלה הבאה שלי. בהינתן העובדה שהימין מאחד שורות, איך אתם במפלגה שלכם מתכוונים להוציא את האנשים אל הקלפיות ולהגדיל את אחוזי ההצבעה, ואולי את מספר המנדטים גם? אני אופטימי, אנחנו מכוונים ל-15 מנדטים, ויש הרגשה יותר מאשר מוחשית. אנחנו בקשר יומיומי עם הציבור שלנו, במגעים, מלבד סקרים, מגעים עם השטח, יש קרוב ודאי תהיה עלייה בשיעור ההצבעה, נוציא יותר אנשים, פעם קודמת היה 59% שיעור הצבעה, אני חושב שנעבור את ה-65% יותר מאשר 2015, זה מצריך עבודת מטה חשובה, גם בגליל, גם במשולש, גם בנגב, בערים מעורבות, זה אפשרי וזה בהישג יד. חבר הכנסת דוקטור אחמד טיבי, תודה. אני מקווה שהיהודים יצאו לקלפיות. תודה, דוקטור טיבי. תודה רבה.